שלום חברים וברוכים הבאים לעוד פרק של סופר רויאל. והפעם משחקים סקאי וורס בסרבר איי-פיקסל. לא זה איי-פיקסל. בסרבר מיין טיים, סליחה חברים, אני לא מתבלבל. טעות אלינו. כן. הסרבר הוא, קוראים בלבד, ה-IP שלהם בדיסקריפשן, נורא ממליץ עליו. משחק סקאי וורס הפעם. יאללה בוא נראה מה יש לי בצ'סט. בוא תעזור. כן, אני רואה שמשחקים פה. בוא, יש לה עוד מישהו. זה סקאי וורס, כי אני חושב שזה וולס, במקורות זה קצת חרוש כזה, לא יודע, זה משהו קורה כמו זה לא שאומר שאני לא מפסיק לעבוד את זה, אבל... כן, פשוט, אוי לו שיט, שמתי לבה. אוי, סטלן אני. הפלתי איזה מישהו. הפלתי איזה מישהו. משחק. יש, הפלתי איזה מישהו. טוב, גוד ג'אב. יאללה. טוב, זה, אמירתי, זה פעם ראשונה שאני משחק, אני לא יודע, לא משחק הרבה פה. אני יותר אוהב כזה, לא יודע. אני יודע משחק כאילו רוליפליי וכאלה וסרווייבל. אני אפך ממנו. כן, הוא משחק זה. אז סתם באת לשחק. מישהו, מתי שאתה רוצה תבוא לעזרה. כן, סבבה. לא התכוונתי שתבוא לעזור לי. סבבה, טוב. אני קצת סטלן, סליחה. הלו, חביבי. יאללה, טוב, יאללה, עכשיו נתחיל סקרט ציני, כזה דיימונד. טוב, יאללה, בוא נתחיל סקרט ציני. אני קצת, לא יודע, אני... שבת, לא יודע. הפלתי פה מישהו. לא, באמת. אני שונא את זה. מי זה? הנה אתה, עמית, אני נבדוק ממש לידך, אתה יודע לי. אז תביא לי, משהו, תביא לי חרב, אין לי חרב. מה מי אחרת? לא, קל, או שקצת לאגי. פשוט לך לאמצע. איך שאני חושב פה אני איזה... באמצע, איתו רוצה אני באמצע. נעשה את עבודת החציבה המאומנת של עמית הגאון. איתו רוצה אני באמצע. אז כאילו, אני אחלה, אני יודע כל סקאי וורס, אחלה, הבאתי אחלה, זה אחלה. אם אתה רוצה אני באמצע קצת. אנחנו חושבים לעלות סדרת סורווייבל, כאילו התחלנו סורווייבל מזמן, כאילו, אומרים שחשבנו. בנינו את הבסיס ואת הזה, אתה יודע, יש לנו בדיימונד, היינו בנדר, זה... עדיף להיות, כאילו, אני מעדיף להיות כאילו מחדש. כן, אנחנו לא, אולי נמשיך את זה, אני לא יודע, תגידו לנו אם נמשיך או לא. כאילו כבר ממש, אנחנו יש לנו דיימונד וזה, התחלנו. אז אם תרצו, תגידו לנו, תראו בתגובות, שנפתח סדרה חדשה. יש לי ראש דיימונד. סבבה. טוב, אין לי בשר. יש לי... רק תגיד בוא אליי, תבוא אליי, אין לי פשוט כוח, אני נראה... אני מתלהרוג איזה מישהו פה. יש לי רעיון, אני מחזיק אני כל המקום בלעד. אני לא רואה אותך, יש לי בלוקים סבבה. אתה יש עם הדיימונד הזה? אני לא מבין, אתה זורק חכה על מישהו? לא, נראה לך. אני רואה אותך. כמה אני נופל לתוך מים, אז זה לא אכפת לי. אוי, לא... לא, אתה תוריד את כל המים, אני עכשיו הולך לעשות הכל הבא. אחי, לא, אל תעשה את זה. אל תעשה את זה, אחי. למה? אני בדיוק בא לאיש שלך, זה טוב ככה. אני בא אליך, אחי, אני בא אליך. אל תלך. למה? אני לא שם, אני כבר לא שם. אני באיש שלך כבר. באיש שלי? כן, אני עכשיו שם את כל העיל הבא. אני רואה אותך. כן, וואלה. שמתי את כל העיל למה הבא. יש לך דיימונד שם? צריך משהו, אוכל. אני רוצה לקרוא שאולי את הסדרת שנעשה סורווייבל, כאילו, או הנה אתה סורווייבל או משהו כזה, אז יש תגידו, לך כי קצת לבה או משהו? אני לא אוהב את זה. יש לך מה? קצת לבה? למה? כן, יש לי, אחד. תעלה למעלה כדי ש... אני תוריד דבר ראשון את כל המים, כך. ותעלה לסקייבס. סקייבייס. טוב, סבבה. יאללה. סקייבייס. למה סקייבייס? תראה, תעלה לסקייבס שאני... סקייבייס מה, אתה לא זוכר בדה וולס, אני שונא סקייבייס, זה לא ניקח סיכון. זה היה מצחיק. אין לנו... פשוט נזכרתי איך שהוא מת, אז זה היה מצחיק. כן. אז כאילו אם זה שנתחיל בסדרת סורווייבל, לא יודע, כאילו... בעיקרון אני עכשיו משחקים The Walls, באי-פיקסל ובזה. זה בנגע ולסאפ. אני בעיקרון מחפש שרת רול פליי, אני חולה על שרתים כאלה. למה אתה לא בא אליי? סתכל, אני מחכה לך כאן. אין לי כוח, אני עם לבה פה, אני רוצה שמישהו יבוא לפה. לא, הבאתי לך בקית מים. טוב, אני בא אליך. לא, הבאתי לך בקית מים. אני, אחי, תעלה לי בקית מים. אולי גם אני חשבנו לעשות TDM, מי שיודע, Team Death Match. כן, חשבנו. כן, אנחנו נעשה את זה, נעלה פרק. אני חושב, תגיד אם אתם רוצים, כאילו, אני נורא אוהב את המוד הזה, כאילו, אני נורא אוהב את זה שכאילו צריכים לראות את השם הזה. כאילו את המשחק. אני נורא אוהב את הרעיון של המשחק. טוב,
אני פה, אני סטלן לגמרי. נראה לי כולם משחק הזה קניני. וואי, איך בא לי לזרוק עליו סנואובול, יואו, יש סנואובול. זרוק! אין לי סנואובול. יואו, וואי, איך לא קלטתי את זה עד עכשיו, איך באתי לזרוק עליו כל הזמן עכשיו שאין לי סנואובול. כן, מוס, מאיפה אתה? איפה אתה? למה אתה לא בתוך, אחי? למעלה. אם יש קצת בעיות במיקרופון, אנחנו נסדר את זה ממש, פשוט ממש נעלה לך, למה אתה לא בא? אין בעיה. נעלה לך. לא, אני מפחד שמישהו יראה לי... טוב, נראה לנו עולה. אין לי פיקקס, נראה לי. כן, אין פיקקס. אני אכתוב את זה בידיים, כי אני סקסי. איזה מה? איזה... יאללה, יאללה, איזה כוח. יאללה, בוא. בבקשה תגיד לי שאני טעים. אם רוצים את הראש של הטים דה למה סמארט, אתה עולה עם עצים כאלה? אתה יודע שאתה יכול להפוך את זה אם אתם רוצים להיות בטים דה סמארט, שיכולים גם להיות נגדנו, כי אנחנו... אין לנו נגד מי לשחק בעיקרון, כאילו. יש נגד חבר שלי, אבל הוא לא כזה משחק, אז אם אתם רוצים, לא יודע, נראה דברים נעשה. יאללה, וואי, מה זה לבה הזה? יאללה, עוד לבה. יאללה, מישהו בברוך הבא. בעיקרון עכשיו נראה לי, אתם נצטרך לקבל סקייוורס, אני התחלתי להביא את זה. לא! אז כאילו, גם עכשיו נעשה TDM, בפרק הבא לא, היה אתה מזמן TDM. מה אתה רוצה. צלם את זה, אחי. אם רוצים להיות יכולים נגדנו, נפתח את זה שכל באפקס, מי שרוצה נגדנו, כן, נראה לי להביא את זה לעבוד. שזה נגד חבר שלי, אבל לא כזה מחובר. לא, לא בא לי, סתם, נעבור לעצמם. אין לי אוכל, אני מת. יש לי חצי בשר, לא שמתי לב. הפלתי אותו. יאללה, יש אוכל. סוף סוף קצת אוכל. אין לי אוכל, תביא לי עוד אוכל. לא, לא רק מגע, צריך עוד... יאללה, יש לי אוכל. אם אתה צריך עוד אוכל אני אלך להביא. הבעיה שאנחנו די תקועים. אם אתם... נו, אז להגיד, שכחתי. יאללה, מה השעה עכשיו? סבבה. לא, אני חושבת שהורידו בסנובול, לא הולך. תסתכל אותי כבר. אין לו סנובול. אם אתם רוצים נגדנו ב-TDM, כאילו בעיקרון מחפשים אנשים... אין לו סנובול, איזה אפס. שנייה, אני רוצה להסביר משהו. אם אנחנו רוצים נגדנו ב-TDM או משהו, תראו לנו ביוטיוב את הסקייפ שלכם, ליצור איתכם קשר. כי... אנחנו מחפשים נגד מישהו, וזה אין לנו כך. דגו, אנחנו נעשה ואנחנו נחסן את הכול. אבל שהוא לא יהיה מוחסן. הוא לא מורצה, דגו, לא יהיה לאגים, אין בעיות. ל4 אנשים אין, כאילו מ-5-6 כבר נהיים לאגים נראה לי. כי בעיקרון תדעו לנו מה לעשות. אם נגיד נראה שלא יודע, כזה, יכול לעשות פרקים כאילו, נעשה כל יום כזה. אם תאהבו את זה אז כבר... כן, בקיצור, מה שתאהבו אנחנו נעשה לנו בעיות. אם לא תאהבו את זה... בעיקר עכשיו חופשת פורים, אפשר להתעסק הרבה כאילו. עכשיו כבר זה 11:30 בלילה, כאילו, להגיד אם זה כבר לא היינו משחקים, אני יודע. אבל יש פורים, אז אפשר לשחק, למה לא? שעה, תביא לי בשר. וואי, מה זה, לא מצליח, מה זה? אם אתה רוצה, הרגתי אותו. יאללה, יש לי חכה, בוא נדעו קצת אנשים. אני קצת פיי בסקייוורס, לא יודע. אני לא, אני ממש טוב. כן, אני טוב, אבל מה שאני אוהב זה The Walls, אני חולה פשוט על זה, בגלל אני אוהב TDM, זה בעיקר עלות, כאילו, The Walls ו-TDM זה אותו דבר, לא, The Walls אתה פשוט... אחי, זה אני נגדך, יאללה. נגד, יאללה. נעשה קרב הוגן. אוקיי, עושים קרב הוגן. יש את כל הדיימונדים ולחיים. יאללה, האורבים שולטים. יאללה, תנס אותה, כי אני לא נתת לי שום דבר. יאללה, נו. אם יש בעיות לגבי המיקרופון, שאלת, אמרתי שיש בעיות, נתקן את זה בהמשך. תמשיך להסביר. כן, יש לנו איזה בעיה, אני יודע שאתה עושה אותי. ביי ביי. יופי, אין לי כלום, גאון, סתם שיחקתי לכיף. טוב, הגעתי למקום שני. טוב. אז אנחנו נעשה עוד משחק, ניפגש במשחק הבא. אז מה קורה אנשים, כאילו זה... עכשיו נעשה משחק שני של סקייוורס. הפעם אני אנחנו נשחק עוד פעם סקייוורס, כאילו... או, פלפלתי מישהו נראה לי. כן, עוד משחק, נורא. כן, הפלתי את זה מישהו. איפה אתה? תגיד רגע. אתה רואה איש עם קריפר כזה, איש עם מגן דיימונד, כאילו איש כזה שהוא... האיש עם החליפה האדומה הזאת, נו, אנשים רגילים. כן, אני בדיוק מולך. מה שמפריד אותנו זה יש המסיבה. כן, אז נורא התחלתי לשחק סקייוורס עכשיו, כאילו, משחקים לי הרבה, ב-The Walls, תמיד The Walls. רוצים נראה לי TDM, נארגן את TDM. אז כן, עברנו כבר את זה במשחק הראשון, על מה, על הפרטים וזה. יש כאן מישהו חוצפה? תלמד אותה לקח. באמת עולה כך, יאללה, בואו. תבוא, עמית, תבוא לך, תוריד את זה שמולך. תסתכל, עמית, מאחוריך. מה אחריך, אתה רואה שיש איזה מישהו? אין אחריי שום דבר. למה אתה לא לוקח מטיבות ואז אולי יש שם איזה גרזן?
זה לא אומר, מאחוריך יש איזה מישהו, אם נעבור משתי הצדדים ננצח אותו. יאללה בוא. הולך. אני אתכם מה שאין לי כוח. רוטב, סתם אני בא בטח שאני בא. אני אציק לו. תציק לו, בכיף, תעשה חופשי, מה אני אגיד לך? אני משוגע. אם אתה יודע לעזור. שחר משוגע. איזה בדיעה יפה. אחי, אני אמות אם אני אגיע, אחי, אני אמות אם אני אנסה לקפוץ למים האלה, אחי. אל תנסה לקפוץ למים. אולי אני אצליח, אבל... בשום אופן פנים. אוקיי, אני קצת אקרב אותי, ואז נצא. חברים, זה עכשיו... חברים, זה הולך להיות סוג של התאבדות. לא משנה, אני כבר אגיע לפה לבד, אני לא צריך. תכננתי הקפיצה למים ככה, בהתאבדות כמו זה! זה אני קורא. שיט! יואו! חברים, אתם ראיתם איזה מקצוען, אני פשוט מקצוען. יאללה, בוא נהרוג אותו. הפלתי אותו. אין לי כלום... טוב. הפלתי אותו. תלך לבסיס שמחבר אותנו, אחי. וואלה, 3 פליירים נשארו, נפצע כזה מהיר חברים, ממש פסט גיים, איך שאומרים. הנה, אתה נראה אותך, אחי. מה קורה? מה העניינים? תביא לי חרב. כך. תביא לי חרב. תביא חרב. אני לא רואה איזה דיסורד. זה לא בישראל. מה זה? בוא יש שם איזה מישהו הולך לכוסף. בוא. יאללה, חברים, סקייוורס ממש קל, איזי לנצח, כאילו... אני גם נורא אוהב את זה, לא יודע, אני נורא אוהב את ה... טוב, פעם נעשה התאבדות כמו פעם קודמת! אהלן... אולי נתחיל לשחק... נתחיל לשחק. יואו, דיימונד! יואו. מפה, למה אנשים לא עושים גשר? במדינה הזאת, אף אחד לא עושה גשר. כוח, אני אמות. קפיצה! לא, אני אמות, אני אתאבד. טוב, מה אכפת לכם? תחיים פעם אחת. לא מתתי. האמן, במיינקראפט חיים כמה פעמים. לא משנה, לא מתתי, לא אכפת. כן. לא! אני מת. איכס, גועל נפש, מתתי. אני מת? אני לא. ניצחת? כן, טוב, אז אני הצלחתי פעמיים. טוב חברים, כן, המשחק הזה היה ממש מהר, כן, אני נורא פייל היום נורא פייל בסקייוורס. כנראה שהגענו לסיום הפרק, אז יאללה ביי מסופר רויאל. אני יכול לעשות לייק וסאסקרייב. כל התקלות במיקרופון וזה תוקנו בהמשך. אנחנו מנסים להגביר את זה בתוכנת עריכה. תגידו לנו מה אתם רוצים כאילו לא ניתן בתגובות. מיקרופון חדש גם, לא יודעים עדיין. אוקיי, בעיקרון ביי חברים, נתראה פרק הבא. ביי.